שלום לכולם, אנחנו שוב נפגשים לדבר קצת על פלטפורמת סורנפיט, והפעם נדבר על בעצם כל החלק של החיפוש. יש לנו אופציות חיפוש נרחבות כדי למצוא את המתאמנים. יש לנו הרבה מתאמנים בחדר כושר, 1,000, 1,500, 2,000 מנויים, ואנחנו רוצים למצוא אותם בצורה יעילה וזריזה. אז יש לנו פה את תיבת החיפוש, שמורכבת מהתיבה הרגילה, או מאופציות חיפוש מתקדמות ומפולחות יותר. נתחיל קודם מהאופציות הרגילות. האופציות הרגילות כוללות user ID. כל user יש לו את ה-ID שלו, אז אם למשל אני רוצה למצוא user מסוים, אני לוחץ user ID, לוחץ והכפתור חיפוש, ואז אני מוצא את הבן אדם המסוים, נתן, מספר 97. אם אני לא רוצה ID, אני רוצה לפי שם פרטי. אני מוחץ את השם, עושה חיפוש ואני מוצא דורון לפי השם. לא לפי היוזרניים, היוזרניים זה פה. אם אני יודע את היוזרניים ולא יודע את השם, אז אני מקיש פה את היוזרניים, לחפש ואמצא את אותו מתאמן. אני יכול גם למצוא מתאמנים לפי הסטטוסים שלהם, נגיד כל המתאמנים שהם עכשיו בתוך חדר הכושר. אני רוצה לדעת מי נמצא עכשיו בחדר כושר, אני עושה in the gym, עושה חיפוש, וכל המתאמנים הללו, עם הסטטוס שלהם הם בתוך חדר הכושר. אני רואה כמה מתאמנים יש לי עכשיו בתוך חדר הכושר. אולי אני רוצה לשלוח להם איזושהי הודעה מסוימת, כמו שיהיה אחלה אימון ושולח. קבל אישור. יש הבדל משמעותי בין שליחת ההודעה פה, שזה send message to all selected users, שזה כל היוזרים שנבחרו בתוצאת חיפוש, שזה יכול להיות גם כולם, כל המתאמנים. אם אני לא בוחר פה משהו ספציפי, אלא אני רוצה את הרשימה הכללית, אז הודעה פה תהיה לכל המתאמנים שלי בחדר כושר. אם אני פילחתי אותם, ואז אני שולח הודעה, אז זה רק לקבוצה הנבחרת, כמו שהראיתי, בקבוצה של רק אלה שהם בחדר הכושר. אז שליחת הודעה פה תגיע רק לאלה שנמצאים עכשיו בחדר הכושר. עכשיו יש לנו את אופציות חיפוש המתקדמות. על ידי לחצה על וי, אני יכול לחפש לפי שם, אני יכול לחפש לפי מין, אני יכול לחפש לפי גיל, אני יכול לחפש לפי מתי בפעם האחרונה היוזר נראה באפליקציה, מתי התוכנית שלו פגה תוקף, אם אני רוצה עכשיו לחדש לכמה מתאמנים את התוכנית, אם אני רוצה לחפש את כל המתאמנים שהמנוי שלהם עומד להיגמר, האם יש מנוי שאני רוצה לאחל לו מחר מזל טוב, או אם אני רוצה לחפש לפי מאמן מסוים. כל זה אפשר באופציות החיפוש הללו, כל זה אפשרי וייתן לי מענה פה בדף הזה. אז עד כאן נפגש על אופציית החיפוש ושליחת ההודעות הכללית. נתראה במפגש הבא.